מוסד התקשורת והמוסד הפוליטי נמצאים ביחסים מאוד מורכבים. המוסד הפוליטי תלוי בשירותי התיווך של אמצעי תקשורת. אמצעי תקשורת מתווכים בין הבוחרים לנבחרים. מה זה אומר המוסד הפוליטי צריך את התיווך? באופן עקרוני, הפוליטיקאים לא יכולים להעביר מידע על מה שהם עושים או מה שהם רוצים לעשות או מה שעולה על דעתם בלי מתווך כלשהו. המתווך הזה בדרך כלל הם עיתונאים של כלי תקשורת קונבנציונליים, רדיו, טלוויזיה, עיתונים. כמובן, הפוליטיקאים יכולים להשתמש בכלי תקשורת ניו מדיה, כלומר, הפייסבוק, טוויטר, אתרים, בלוגים, ואז הם לא צריכים מתווכים כאלה ואחרים. הם יכולים להעביר את מה שעולה על רוחם, מבלי שמישהו יצנזר או יקטע או ינסה לנווט רעיון לכיוונים הלא רצויים. יחד עם זאת, הפוליטיקאים מרגישים שהיעילות של המתווכים, כלומר כלי התקשורת הקונבנציונליים, היא יעילות יותר גבוהה, למטרות שלהם כמובן. כלומר, לכבוש את ליבם של הבוחרים. ואז הם מעדיפים ברוב המקרים להשתמש במתווכים האלה, ולא להשתמש בכלי תקשורת של הניו מדיה. עם זאת, יש פוליטיקאים שמשתמשים בניו מדיה בצורה מאוד מבוקרת, מפוקחת, ולפעמים אפילו נעזרים בה כדי להימנע מחיכוך או מאינטראקציה עם כלי התקשורת הקונבנציונליים. לדוגמה, לפיד ובנט כותבים סטטוסים שאחר כך מועברים על ידי עיתונאים לכלי התקשורת הקונבנציונליים. כך שגם הציבור בפייסבוק ניו מדיה אחרים רואה את האינפורמציה הזאת, וגם כלל הציבור שאפילו חלק ממנו פשוט לא משתמש בניו מדיה, גם כן מקבל אינפורמציה וגם כן נודע לו על אותו סטטוס. עם זאת, הרווח של הפוליטיקאים בשימוש בניו מדיה מבלי להיכנס לאינטראקציה ישירה עם העיתונאים, הרווח הוא שהאינפורמציה כפי שהם רוצים להעביר אותה בדיוק מועברת לאזרחים. כמו שאמרתי, אם המצב הוא כזה, למה בעצם כלי תקשורת בכלל עדיין ממשיכים לעבוד ולמה הפוליטיקאים עדיין פונים אליהם? הסיבה הפשוטה היא שהפוליטיקאים מרגישים שכלי תקשורת של ניו מדיה, כלומר פייסבוק, טוויטר, בלוגים, אתרי אינטרנט וכדומה, הם עדיין לא מספיקים. ואז הם מרגישים שהם צריכים להעביר המידע גם באמצעות כלי תקשורת קונבנציונליים. העיתונאים משתמשים בזה כמובן לצרכים שלהם, הם ממשיכים להתפרנס מצד אחד, מצד שני הם גם מקבלים אינפורמציה לפעמים מאחורי הקלעים, שבסופו של דבר לא מועברת לציבור, אבל האינפורמציה הזאת נועדה לצרכים הפנימיים של הכתבים עצמם. כתבים יודעים היטב שהם צריכים להתנווט באווירה מאוד לא פשוטה. מצד אחד המוסד הפוליטי הוא לקוח של אמצעי תקשורת, ומצד שני הוא גם מפקח עליהם. כלומר, כלקוח הוא מנסה להעביר אינפורמציה, כמו שאמרתי, והתקשורת מנסה להשתמש בלקוח הזה כדי להרוויח גם כסף, גם יוקרה וגם, כמו שאומרים, סקופים, כלומר סיפורים מעניינים. אבל מצד שני, התקשורת עובדת באווירה של לחץ מסוים, כאשר התקשורת יודעת שהגורמים הפוליטיים מפקחים עליהם. לדוגמה, התקשורת יכולה לחשוב לעצמה שהסיפור כזה או אחר, הם מעדיפים לא להעביר אותו לציבור, כי זה לא ימצא חן בעיני פוליטיקאי כזה או אחר, והפוליטיקאי בסופו של דבר באמצעות כלים שיש ברשותו יכול להתנקם בתקשורת. דוגמה טובה היא רשות השידור. כאשר פוליטיקאים כאלה ואחרים לא היו מרוצים מהפעילות של עיתונאים שעובדים, חלק מהעיתונאים שעובדים ברשות, והחליטו לעשות ריאורגניזציה של הארגון הזה.
מצד אחד הם מציגים את זה כמניעת תשלום האגרה מאזרחים הפשוטים, שזה מבורך כמובן, אבל מצד שני אנשים שמעורבים בדבר יודעים שזה לא השיקול היחידי. השיקול הנוסף, עיתונאים כמו קרן נויבך ומספר עיתונאים אחרים שלא כל כך מוצאים חן בעיני חלק מהפוליטיקאים, יש להם סיכוי מאוד מאוד סביר למצוא את עצמם בחוץ, וכמובן באווירה כזאת הם מתחילים לרסן את עצמם. כלומר, חלק מהסיפורים שהם מקבלים ושהם היו משדרים לפני תקופה מסוימת, הם כרגע לא ישדרו ולא יספרו לציבור. שמעתי מספר רעיונות עם כתבים, כאשר הכתבים מודים שבאווירה מסוימת של לחץ הם שוקלים בשיקולים מאוד, באמצעות שיקולים מאוד מאוד זרים, האם להעביר סיפור כלשהו לידיעת הציבור או פשוט לגרוס אותו. וזה אומר שהעיתונאים שרוצים להתפרנס ולקבל כסף, ובואו נאמר שהשוק של התקשורת הוא לא כל כך פתוח בארץ ואין מספיק כלי תקשורת, עיתונאים יודעים שאם הם מפוטרים ממקום אחד יש סיכוי סביר שהם לא ימצאו מקום אחר, ולכן חלק מהדברים שהם מראש יודעים שלא ימצאו כאן בעיני פוליטיקאים הם פשוט יכולים לא להעביר. הדילמה הנוספת היא דילמה בין הצורך בחופש העיתונות לבין הצורך בפיקוח על אמצעי תקשורת. פיקוח יכול להיות פיקוח שונה מאוד. מצד אחד הפיקוח הוא מתוקף החוק, כלומר אמצעי תקשורת שמעביר פרטים שהם לא נכונים לגבי אנשים או לגבי חברות וכדומה. האמצעי תקשורת האלה צריכים להתנצל, צריכים לפרסם הודעה שמבהירה את העניין. במידה והפיקוח לא קיים, היא לא תעשה את זה, והיא תוכל בעצם לפרסם כל דבר שהיא רוצה מבלי להתייחס האם זה אמת או שקר. ולכן פיקוח חייב להיות. גם פיקוח של פוליטיקאים וגם פיקוח כמובן של בתי משפט. מצד שני יש גם פיקוח של הצבא, כלומר יש נושאים שהם יכולים לפגוע בביטחון המדינה בוודאות הקרובה, וצבא, או יותר נכון הצנזור הצבאי, חייב למנוע פרסום של סיפורים כאלה. כלומר חופש העיתונות לא יכול להיות חופש מוחלט. העיתונות חייבת להיות תחת פיקוח מסוים. יחד עם זאת, התקשורת כמובן שואפת לחופש העיתונות המקסימלי, ולכן יש פה איזשהו לחץ מסוים בין הגורמים הפוליטיים לבין הגורמים העיתונאיים, כשכל אחד רוצה לעשות פעולה נגדית. כלומר, פוליטיקאים רוצים לפקח ולרסן, והתקשורת מנסה לקבל כמה שיותר חופש. הזכות לחופש הביטוי קיימת לכל בן אדם, וכמובן עיתונאי הוא גם כן בן אדם שיש לו זכות לבטא את עצמו ולהסביר את עצמו. עם זאת, חופש הביטוי לא יכול להיות בוואקום. כל עיתונאי חייב לחשוב, או כל בן אדם חייב לחשוב, האם מסירת מידע כלשהו לא יפגע בגורמים אחרים, או גורמים ביטחוניים, או גורמים מדיניים, או פשוט גורמים פרטיים. פגיעה בבן אדם על דפי עיתונות היא קלה מאוד, אבל אחר כך השם הטוב מאוד מאוד קשה להחזיר. ולכן יחד עם הזכות הזאת שהיא קיימת של חופש הביטוי, תקשורת בעצם נאלצת לפעול במרחב ובאווירת הלחצים מסוימים, כאשר יש פעולות, או יותר נכון יש חוקים כמו חוקי אתיקה, שבעצם תקשורת פועלת בין היתר מתוקף היותם. יש שתי גישות בעצם
לגבי אינטראקציה בין מוסד התקשורת לבין הסביבה. הגישה המקסימליסטית שבעצם מדברת על יחסים בלתי מאוזנים בין מוסד התקשורת לבין הסובב אותו, לבין הגישה המאוזנת של יחסים בין שני המוסדות שהם מאוזנים ונשענים על חילופין ביניהם. אני הייתי אומרת שהמציאות אולי בין שתי הגישות האלה, כאשר היחסים בין שני המוסדות אינם מאוזנים עד הסוף, ויחד עם זאת חוסר האיזון הוא לא מוחלט. ולכן צריך לקחת בחשבון שהגישות האלה הן גישות מאוד קיצוניות, הייתי אומרת. ולכן, כמו שאמרתי, אתם חייבים להבין שהמציאות לא חייבת להיות כל כך קיצונית. מי בעצם משפיע על מי? האם הפוליטיקאים ושליחיהם מצליחים להסתייע באמצעי תקשורת, או שאמצעי תקשורת בעצם מצליחים להשפיע על פוליטיקאים? השאלה היא מאוד, הייתי אומרת, עקרונית. מצד אחד הפוליטיקאים יכולים להסתייע באמצעי תקשורת, הם מעבירים אינפורמציה שבסופו של דבר מגיעה לציבור. לפעמים הם לא רוצים להזדהות והאינפורמציה יוצאת בעילום שם, אבל עדיין היא חושפת הסדרים ועוולות. אבל מצד שני גם התקשורת משתמשת או מסתייעת בפוליטיקאים. אילו לא היו פוליטיקאים, כמות הסיפורים של התקשורת, שהתקשורת בעצם מפרסמת, הייתה הרבה יותר נמוכה. כל אחד מהם, כל צד, הייתי אומרת, חייב בצד השני. פוליטיקאי לא היה שורד בלי התקשורת, כי פוליטיקאי, כל המטרה שלו זה לכבוש את ליבם של האנשים, להשיג כמה שיותר קולות בקלפי, וכמובן להיבחר בשנית. בלי אמצעי תקשורת הוא לא יכול לעשות זאת. כי כמה אנשים בעצם אנחנו יכולים כבן אדם פרטי לאסוף במקום אחד כדי להעביר איזושהי אינפורמציה? עשרות, אולי מאות, אבל פוליטיקאים בעצם צריכים את כל הציבור הישראלי, ולכן בלי התקשורת פוליטיקאי לא היה מצליח להעביר את האינפורמציה לרוב הציבור. יחד עם זאת התקשורת חייבת לקבל סיפורים. הסיפורים שהכי מעניינים את הציבור הם סיפורים פוליטיים, צבאיים וכדומה, שהתקשורת בעצם לא הייתה יכולה להשיג מבלי שהיא הייתה מקבלת איזשהו מקור מידע. לכן כל פוליטיקאי נמדד, הייתי אומרת, בכך שיש לו מקור מידע במערך הפוליטי מהימן ושהוא יכול להתקשר אליו בשעת הצורך ולקבל מידע. ככל שעיתונאי יש לו יותר קשרים ויותר נגישות לפוליטיקאים, כך הוא נחשב לפוליטיקאי טוב יותר. לדוגמה, פוליטיקאי שיכול להתקשר ישירות לראש הממשלה וראש הממשלה יתדרך אותו, זה עיתונאי מאוד בכיר ומאוד טוב. יש מספר עיתונאים מהליגה הזאת, הייתי אומרת עיתונאים כמו רינה מצליח, כמו אודי סגל, כמו עמית סגל, הם עיתונאים שיש להם קשרים מאוד מאוד טובים והם בעצם עיתונאים מאוד מאוד בכירים. הבכירות של עיתונאי, אתם יכולים להבין, גם נמדדת, כמו שאמרתי, לפי כמות המקורות וגם לפי היכולת של העברת האינפורמציה. כלומר, ככל שהלקוח, קרי הפוליטיקאי, יותר נהנה מאופן ההגשה של האינפורמציה, או שהאופן ההגשה הוא הכי קרוב למה שהפוליטיקאי היה רוצה, כך בעצם עיתונאי הופך להיות ליותר בכיר. כי אם הוא פעם אחת העביר אינפורמציה בצורה שפוליטיקאי רצה, פוליטיקאי רצה כמובן בפעם השנייה להעביר מידע דרך אותו עיתונאי. הדוגמה הטובה מאוד היא אשת ראש הממשלה, שרה נתניהו, שאם אתם זוכרים נתנה רעיון לפני מספר שנים, אותו רעיון מפורסם שהיא נתנה בז'קט המנומר שלה, לסיוון רב מאיר. ידוע שהיחסים בין משפחת נתניהו לסיוון רב מאיר הם מספיק טובים בשביל ששרה נתניהו תרגיש חופשית
לתת לסיוון רעיון בלעדי, ויחד עם זאת סיוון שהיא עיתונאית בכירה תקבל רעיון כזה ותפרסם אותו בערוץ 2. רעיון בלעדי מהסוג הזה נותן רייטינג, וכלומר עם רייטינג כמובן גם הכנסות נוספות מהפרסומים ופרסומות. ככל שהרייטינג של אמצעי תקשורת הוא גבוה יותר, כך האחוזים שכלי תקשורת, או יותר נכון התשלומים שאמצעי תקשורת מקבל בעבור הפרסומות הם גבוהים יותר. ככה שכל אמצעי תקשורת כמובן רוצה לקבל סקופים, רוצה לקבל רעיונות בלעדיים, רוצה לקבל אינפורמציה שאף כלי תקשורת אחר לא קיבל, ולכן חלק מהעיתונאים מוכנים להתגמש ולהגיש אינפורמציה בצורה שתואמת לציפיות של הפוליטיקאים. יחד עם זאת, מה מידת ההשפעה של המדיה החדשה? כמו שאמרתי, המדיה החדשה זה אמצעי אולטימטיבי לפוליטיקאים להעביר מידע כפי שהם רוצים, בצורה שהם רוצים ובזמן שהם רוצים. כי לדוגמה הם יכולים להסכים לתת איזשהו רעיון לכלי תקשורת, אבל כלי תקשורת יפרסם את הרעיון הזה בזמן המתאים לו. לדוגמה אחרי שבוע, כאשר פוליטיקאי כבר לא צריך את זה. אם הוא מפרסם מידע דרך הפייסבוק או הטוויטר, מצד אחד גם האנשים שנרשמים לאתר שלו, לפייסבוק שלו, יקבלו את זה מיד, וגם התקשורת תתחרה בה על מנת להעביר את המידע הזה לציבור שלה, וזה יהיה כמעט מיידי. מצד שני, היכולת ההשפעה או מידת ההשפעה של המדיה החדשה לא כל כך ברורה. כמו שאמרתי, יש מחקרים שהם דנו בנושא הזה, המחקרים האלה די סותרים, ולכן גם פוליטיקאים וגם החוקרים עדיין לא יכולים לקבוע בצורה חד משמעית מה מידת ההשפעה של הניו מדיה על קהל הבוחרים. מהי בעצם רגולציה? רגולציה זה כלי של הפוליטיקאים לרסן את התקשורת, לנסות להשפיע עליה ולפקח עליה. בכל אופן, הכלי של הרגולציה זה כלי שהוא מאוד נוח למוסד הפוליטיקאים מצד אחד, מצד שני הוא מחזיק את התקשורת במצב של לחץ מסוים, ולכן תקשורת מנסה להילחם בכל הכוח ברגולציה. היא מנסה לקבוע חוקים, לפעמים היא מצליחה, לפעמים הלובי מצליח, ולפעמים החוקים הרגולטוריים הם כל כך דרקוניים, וגם הגמישות היא כל כך נמוכה של המוסד הפוליטיקאים, שהתקשורת לא מצליחה לעשות עם זה שום דבר. קיימים מספר דגמים של יחסי גומלין בין תקשורת ופוליטיקה. הדגמים הם דגמים, הייתי אומרת, מאוד, שבעצם נמצאו לפני הרבה מאוד שנים חלק מהם. הדגמים האלה השתנו עם השנים. יש דגמים שקיימים עד עצם היום הזה. אתם יכולים לראות במצגת שלכם מהו הדגם של מדינת ישראל. עדיין יש ויכוחים האם הדגמים שרשומים כאן הם קיימים עד עצם היום הזה, או שהתחושה היא שהם עברו שינויים במהלך השנים, ולמרות שהשם עדיין נשאר, התוכן או המהות שלהם כבר השתנתה. יש מדינות מסוימות שפועלות בצורה יותר מרסנת, יש מדינות שפועלות כלפי תקשורת בצורה יותר חופשית. כמו שאמרתי, אתם יכולים לראות את זה במצגת, ואתם יכולים לקרוא את זה בעיון גם במאמרים נוספים. אני מודה לכם, שבוע טוב.